רגע, אבל יש עוד שאלה. אתה אמרת למה שבן אדם ידפוק לעצמו כדור בראש, נכון? אבל מה הפספס? יש בי רצון לחיות. רגע, אבל מה אתה מפספס בסיפור ברמה הלוגית? בן אדם שאין לו רצון לחיות, זה לא משהו צריך למות. הוא יכול להישאר במה שקורה כרגע, גם זו אופציה. יש לי שאלה ספציפית. רגע, לא שאלה ספציפית. אני אומר אותו, בן אדם שמגיע למצב שאין לו טעם בחיים, הוא אומר, מבחינתי, לא אכפת לי לחיות ולמות. אז מה זה אומר, שהוא צריך למות? לא, נכון. לא אכפת לי פה להכיר לב... לא, כי הוא הציג את זה קודם, הוא אומר, אם אני לא מוצא שום דבר, אז למה אני לא הורג את עצמי? אבל באמת היה לי כאילו שלא אכפת לי אם אני אמות באותו רגע. אם אני בא להכיר לב, כאילו, לא, אני אכפת עצמי, טוב. אני באותו תקופה שדה לי את הדיגרות, אני אמרה לא משנה מה. באמת לא אכפת לי אם אני אמות או שאני אחיה, אבל אני שאלתי את עצמי, למה אני לא דופק את עצמי כדור? זה שאם הכיר לי בוא עליי, בסדר. אבל למה אני במודעות לא דופק את עצמי כדור? אני אסביר לך. בן אדם מתאבד, רק כי הוא חושב שזה יותר טוב. כי אם היית חושב שיותר טוב להתאבד, היית מתאבד גם עכשיו. יש ביהדות דבר שנקרא ירד ובל יעבור. שאתה מתאבד כדי לא לעשות עבירה. כי אתה חושב שיותר טוב להתאבד בשביל לעשות איזה עבירה. נגיד חיילים בצבא, הם הרבה פעמים מתאבדים, נגיד הוא קופץ על רימון כדי שלא ימות לכם. זאת אומרת, הוא מתאבד. אבל אם בן אדם לא אוהב את החיים, זה לא משהו חושב שלמות יותר טוב. הוא אומר, אני לא אוהב, לא אכפת לי, וזהו, ואני שואל איך שזה. בקיצור, אני הרגשתי באותה תקופה שהייתי רוח רפאים. הולך, אוכל, שותה, מסתובב, חוזר, מה? אני לא הייתי קיים בכלל. אני מסביר לך את התשובה, אני מסביר לך את התשובה. הוא שואל שאלה. הוא אומר, אם היה לי כל כך רע, איך זה שלא התאבדתי? אני מסביר... לא, הוא לא... רגע, אני רוצה לתקן, אני לא שואל את זה, הוא אמר, אם לא היה לזה שום משמעות בין, למה לא התאבדתי? אני אסביר. כדי להתאבד, אתה צריך שכן יהיה לזה משמעות בעיניך, ושתחשוב שזה רע. בן אדם שחושב שלחיים יש משמעות, והמשמעות רעה, וחושב שלמוות יש משמעות, והמשמעות טובה, הוא הולך ומתאבד. אבל בן אדם שחושב שאין לחיים שום משמעות, אז גם לא רע לו. אז למה שהוא התאבד? אבל אני הגעתי למצב שכן, אני רוצה לחיות. רגע, לפני אבל החיים האלה, מה אני עושה פה? לא יודע. זה הבנו, אבל לפני כן, אתם הבנתם למה בן אדם, אם אין לו שום משמעות לחיים, הוא אף פעם לא מתאבד. הוא חושב שהמוות יש... לא. אם אין איזה שום משמעות, אתה גם לא יכול להרגיש מזה רע. אז אם זה לא רע, למה שאתה עושה פעולה? הוא לא חושב שלהתאבד, יביא לו משמעות לקיים. לא, כי אם אין איזה משמעות, זה גם לא יכול להיות לך רע. לא כי אתה לא חושב מה הלאה. גם אין לך את הצורך. אם אין איזה שום משמעות, אז איזה שום משמעות. הוא לא יודע מה המשמעות של זה בכלל. נכון, אתה לא רע. אם אתה לא יודע מה המשמעות, זה לא יכול להיות לך מזה רע. עכשיו בוא נתקדם לנושא שלו עוד פעם. בוא נחזור פעם לנושא שלו. הוא יש לו קונפליקט. הוא מלא אנשים אחרים. שמצד אחד הם מבינים, הם חווים את החוסר משמעות של החיים, מצד שני הם עדיין מחפשים משמעות. זה קונפליקט ידוע ומפורסם. עכשיו, השאלה זה מה עושים איתו. אז קודם כל, לא חייבים לעשות איתו. אפשר להישאר בו. פתרון פשוט. עכשיו בוא נסביר אם מישהו לא רוצה להישאר בו, מה לעשות. התשובה היא שאתה חייב להגיע לשובר שוויון. אתה חייב אחת ולתמיד. מה עשיתי? זה עובד. אם אני צריך להבין, אני אבין, כאילו, ואז נהיה לי יותר טוב, נהיה לי סבבה, נהיה לי כאילו פעם וחי. בסדר, זה מה שאמרנו, פעם וזורם, אז אני מסביר, בן אדם צריך להגיע, אני חושב, אם אתה רוצה, שיהיה לך שקט בראש, אתה חייב אחת ולתמיד לפתור את סיפור המשמעות. יש משמעות או אין משמעות? פעם אחת עד הסוף לסגור את זה. יפה, ביחד. אתה חושב שזה נכון? כן, אבל אני לא שם. אז אתה לא חושב שזה, למה אתה לא שם? כאן לא דבר כזה. אתה חושב שזה נכון. אז אתה חווה ש... אוקיי, אתה חווה שזה נכון. לא, אז אל תספר לציפורים. אני מסביר אותך. איך אני אדבר? בן אדם, אם הוא רוצה, יש לו את האופציה להישאר במצב הקיים. שבו אתה גם לא יודע מה המשמעות, אתה גם מחפש אותה, אתה גם חושב שאין, אתה גם חושב שיש, אתה גם חושב שלא תמצא, אתה גם חושב שאולי תמצא. את כל הסיפור, מה יש לך כל הזמן, את כל ההיפוכים בראש, אולי נמצא, רגע, זה משמעות, זה משמעות, אז למה אני עושה, אז למה אני לא עושה, אז לא צריך, אז כנצר, כל הסיפור. יש אופציה לצאת מזה, על ידי שבתוכך, אתה פעם אחת ולתמיד מברר את סיפור המשמעות. ואם תגלה שיש משמעות, ותגלה מהי, אז השאלה הבאה תהיה, האם אני יכול להשיג את זה, כן או לא. אם אני יכול להשיג את זה, אני אשיג את זה, אז מה יקרה אם יש משמעות ואני אשיג אותה? מה יקרה אם יש לך חיים משמעות ואתה תשיג את המשמעות הזאת? עד הסוף. לא יהיה משמעות, רק החוק. אתה סתם שתזכור, קח בחשבון שאם אתה תגלה מה המשמעות, ואתה תשיג אותה עד הסוף,
עוד פעם לא יהיה לך משמעות. בגלל זה היא תקוע. לא, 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 אבל אז אתה גם לא תחפש משמעות. כי את המשמעות אתה סיימת. לא, אני... רגע, אני... אבל אתה יודעת, רגע, אבל... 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 כאילו אתה מכיר את זה, בוא תסתכל על נקודה עכשיו, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל כאילו אם אתה מכיר את זה שאתה יודע, אתה הולך כאילו... שאתה ככה שוכן, השם. לא, אתה קם מהבית ומשענים לך, אתה הולך לשם כדי לחגר, אתה עושה את זה כדי לחגר, אתה כמו זומבי כזה, אתה מבין? כי אתה מחפש משהו. לא, אבל זה אתה יודע. אני גם נהנה, אני גם נהנה, נגמר שאתה הופך הרבה. זה לא משנה אם אני נהנה את זה או נעשה את זה. אבל כאילו אני נהנה ואני אכלוק על זה. בוא נגיד שעכשיו מישהו ירביץ לו, הוא ייהנה מזה? לא. למה? הוא אומר, אבל מה המשמעות של זה? למה הוא מרביץ לי? זה רק כואב לי, נכון? אבל אני מסביר לך שאם לחיים לא היה שום משמעות בעיניך ולא היית מחפש שום משמעות, אז למה מרביצים לך? זה בא למשמעות בדיוק כמו... כן, אבל אתה הולך איתי פה שאין כלום עד הסוף, אבל יש משמעות מסוימת, אבל אני כאילו כן, יש, כן. אנחנו מכירים, אתה שם לב, הוא תמיד אומר את מה שאני רוצה להגיד והוא מעלים את זה. נכון, אני הולך איתך עד הסוף. נכון, אני הולך איתך עד הסוף, אני מסביר לך. שעד שלא תגיע לסוף, יהיה לך תמיד קונפליקט, מה לא ברור בזה? מה לא ברור בזה? אז זה בסדר איך שאנחנו מרגישים, נגיד בדברים, בדחפים שלנו וברגעים האלה. אני לא יודע אם בסדר או לא בסדר, אני אומר לך שכל זמן שיש לך מחשבה שאומרת לשום דבר אין משמעות, ומחשבה הפוכה שאומרת כן דווקא כן יש משמעות של נפרדות, תמיד יהיה לך קונפליקט בראש. צד אחד יגיד, אז אין איזה משמעות, צד אחד יגיד, לא, אבל אני מחפש משמעות. תמיד יהיה לך זה בראש. אז משתגעים, אלא אם כן הולכים עד הסוף. אלא אם כן אתה הולך עד הסוף, או שאתה מגלה שיש, ואני מספר לך שאתה לא תבין מה זה משמעות בסוף. אם לא תבין מה זה משמעות, סיימת את הפרשייה העגומה הזאת של המשמעות. ואז אחר כך, אתה יכול להגיד בוא ניצור משמעות ונחפש אותה, ולמה שאתה תעשה את זה? אחרי שבן אדם מבין, אחרי שבן אדם מבין שאין דבר כזה משמעות. לא, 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 אני רוצה לחדד. המשפט שלי, חיים חסר משמעות, שחסר משמעות, שאתה יותר את המשמעות, שחוסר משמעות שלכם. מדהים, מדהים, עכשיו אני מדבר על משהו. קודם כל ככה, קודם כל, יש בן אדם שמגיע למצב שלא שאין משמעות בעיניו, אלא שאין דבר כזה משמעות. כשבן אדם אומר אין משמעות, הוא מרגיש ריקנות, כי חסר לו את המשמעות. אין משמעות. אין משמעות, הוא אומר, אני לא יודע ואף על פי שהוא מבין שהוא לא מבין מה זה משמעות, לא שאין, הוא לא מבין מה זה משמעות, אף על פי כן הוא ממציא את המושג וממציא משמעות. אבל למה שהוא יעשה את זה? אם אין שום דבר, אם הוא לא יודע מה זה משמעות, אז גם איך בכלל, מאיפה הוא המציא את זה? לא רק למה שהוא יעשה, גם איך הוא המציא את זה, הוא לא יודע מה זה, אז מאיפה זה בא לו? זו אותו שאלה, אם כל אחד, איך נהיה נפרד הוא לפעמים לדבר שאלה? אני אגיד לך את זה קצת יותר מגיע לזה. נכון, ברור שאנחנו דברים על אותו דבר. אבל אני, אבל מה, רגע, אבל מה, רגע, תעצור. לא, אבל תעצור, לא, אבל תעצור. יש הבדל גדול, יש הבדל מאוד גדול. יש הבדל מאוד גדול. כי יש בן אדם ששואל מה המשמעות, מה המשמעות, לא מוצא משמעות. עכשיו, זה לא שהוא לא מצא משמעות עד הסוף, עד שהוא לא יודע מה זה משמעות. הוא אומר, לא מצאתי מה המשמעות, ואז הוא מדוכא, כי עדיין יש בתוכו כוח שאומר לו, כן, תחפש משמעות, אז הוא ממציא משמעות. שזה מה שהוא אמר. אבל אני מדבר, ואז תמיד חסר לו את החיסרון, ואז תמיד יש לו את החיסרון, שאומר, רגע, אבל אני לא יודע, חושב שיש לזה משמעות. אבל אני מדבר על מצב אחר. שאתה מגיע כל כך עמוק, שאתה לא יודע מה זה משמעות, ואז קודם כל, טוב לך, אתה בשלמות. עד כדי כך טוב לך שאתה לא יודע שטוב לך, אתה בשלמות, נגמר. ומתוך זה שאתה בשלמות, עכשיו מתוך בחירה חופשית, אתה יוצר משמעות, ואתה ממציא משמעות, ואז אתה גם יכול להזדהות איתה. למה אז אתה כן יכול להזדהות איתה? כי היום יש בתוכך כוח שאומר, אבל זה לא באמת משמעותי, אבל זה לא באמת משמעותי, ואתה לא מצליח לברוח ממנו. כאילו כל דבר שאתה מנסה לאחז בו, יש מחשבה שאומרת, מה זה משנה? מה זה משנה? אבל אם היית מבין שזה באמת לא משנה, ומכיל את זה וחווה את זה בשלמות, ומתוך זה, לא מתוך הכחשה, אתה מבין? כי בן אדם שאומר זה משנה, הוא מתכחש ללא משנה. אבל אם היית בלא משנה בכלל, אין, לא משנה שום דבר. ומתוך זה אני רוצה להגיד שזה משנה, אז לא יכול המחשבה לקפוץ לגבי.